אני רוצה קודם כל להתחייב בפניכם. המילה בן סלמן לא תוזכר בהרצאה הזאת. ואני יודעת, אני יודעת שזאת משימה, אבל אני אעמוד בה. והנקודה השנייה, פטור בלא כלום אי אפשר. אמנם ברכתי ביום הראשון לכנס הזה, אבל אני רוצה שוב לברך על היוזמה הברוכה הזאת, להקדיש שלושה ימים תמימים לנושאי נשים ומגדר, גם אם אנחנו מנתבים אותן למהפכות האביב הערבי, זה ממש לא מובן מאליו. אז כל מי שיזם, כל מי שרתם, כל מי שנרתם, תבוא עליכם הברכה. ושוב, הבן אדם שאלמלא הוא זה לא היה קורה, פרופסור רונן יצחק, יישר כוח ענק. בשם כולנו, אני מעריכה. ותרשו לי לפתוח בכמה הערות כלליות לגבי גם המרחב הספציפי שאני עוסקת בו, אבל גם לדיון הכללי על חקר נשים ומגדר במזרח התיכון. דפוסי המאבקים המגדריים במזרח התיכון הערבי והאסלאמי שונים באופן מהותי מאלה שהתנהלו במערב. בעוד המאבק הפמיניסטי במערב נושא אופי חילוני לחלוטין, כיוון שמובילות המאבק ראו בדת גורם מנחשל ומעכב, הפמיניסטיות המוסלמיות מאגנות ומבססות את מאבקן על כתבי הקודש, על הקורפוס הקדוש, הקוראן, התורה שבעל פה, החדיס והסונה, הביוגרפיה של הנביא מוחמד. מהן הן שואבות את הלגיטימציה ואת ההשראה. אללה נוכח במאבקן. הסופרג'יסטיות במערב לא נזקקו לאל, לא לישו ולא לברית החדשה. אנשים הללו לא הכריעו בין פמיניזם לבין, הם הכריעו בין פמיניזם לבין אסלאם. אנשים שלנו לא מרגישות צורך להכריע בין פמיניזם לבין אסלאם, אלא להפך, לשלב בין זהויות אלה. מה שנראה על פניו כזהויות צהובות זו לזו, או כאנומליה מובנית, הולך ומתגבש לכדי זהות קוהרנטית המכתיבה את האג'נדה שלהן ואת דפוסי המאבק שלהן. הדתיות החדשות, וצריך לומר, פרופסור רות רודד יושבת פה ומשווה בין דתיות אורתודוקסיות יהודיות למוסלמיות, אז הדתיות החדשות המוסלמיות והיהודות, היהודיות, עומדות על זכותן לנראות מסורתית אותנטית, הן בקיאות בגוף הידע ההלכתי, סיסמתן ידע הלכתי שווה כוח, פוקו, שכן הוא מאפשר להן להבחין בין פסיקות הלכתיות ופרקטיקות מגדריות הנובעות מהן, ובין פסיקות שמניעיהן אינם הלכתיים, אלא פטריארכליים גריידה, וכל תכליתן הוא לשמר את הסטטוס קוו המגדרי. היעדרותן של נשים מוסלמיות מעולם ההלכה אפשר לממסד הדתי ההגמוני הגברי, רובו ככולו, לטשטש את ההבחנות בין חוק המנהג השבטי העורף לבין ההלכה השרעית. הדתיות החדשות מודעות לכך שההלכה מאפשרת מרחב תמרון פרשני וריבוי קולות, וכי מעמדן האישי, המשפחתי והחברתי הנחות נובע מצמצום הפרשנויות הדתיות לכדי פרשנות גברי אחת העושה בדת קרדום לחפור בו. נקודות נוספות המתייחסות באופן קונקרטי לתקופה הנידונה בכנס הזה הן מהפכות האביב הערבי. מקובל לחשוב שמהפכות מטיבות עם נשים. מהפכות מעולם לא הטיבו עם נשים. נשים מגויסות ומתגייסות למהפכה. נשים נוטלות חלק אקטיבי במהפכה, אבל עם שוך המהפכה הן בדרך כלל מוחזרות אחר כבוד לבתיהן ולתפקידיהם המסורתיים כראיות וכאימהות. אי לכך התיקוף של מהפכות, במקרה שלנו מהפכות האביב הערבי, כאיזשהו ציון דרך לשינוי שחל בעקבות המהפכות האלה במעמדן של נשים, איננו עומד במבחן ההיסטוריה. נקודה נוספת להקדמה,
נהוג היה לומר שמהפכות האביב הערבי פסחו על המלוכות המזרח תיכוניות, אני מדברת על ירדן, על מרוקו וכמובן על סעודיה. והנחת המוצא הייתה שהכיכרות לא התמלאו. לא ראינו את הכיכרות כדוגמת כיכרות תחריר וטוניס וסנעה וטריפולי. לא, זה לא קרה. האם זה אומר שמהפכות האביב הערבי פסחו על המלוכות, או אולי לחילופין המהפכות לבשו תצורה אחרת של מהפכות? וכשמדובר במהפכות חברתיות, שהסיסמה שלהם היא לא רק עסקת הניזם, אלא אש חויה ועדלה אצ'תימאיה, לא כל שכן במהפכות מגדריות, אל תצפו למהפכות. אין מהפכות זבנג וגמרנו. מדובר במהפכות אבולוציוניות. זו אבולוציה ולא רבולוציה. ולכן צריך לראות מהם התהליכים שמאותה נקודת זמן אפשר להתחיל לסמן את הרגעים האבולוציוניים המהפכנים שהנשים במדינות כאלה ואחרות חובות. סעודיה היא מן הסתם אחת מאותן מרחבים מזרח תיכוניים שבהם אי אפשר לדבר על מהפכת כיכרות, אי אפשר לדבר על מהפכת זבנג וגמרנו, אלא צריך לחפש את הרגעים האבולוציוניים שהובילו את הנשים הסעודיות אל נקודת הזמן שבה הן נמצאות ברגע זה ממש. נקודה נוספת שאני רוצה להגדיר אותה היא האופן שבו נעשה פמיניזם אסלאמי. ואני מאוד מאוד מבוהלת כשאני משתמשת במונח פמיניזם, כי אני יודעת שאני כופה על הפעילות האקטיביסטיות במרחבים המזרח תיכוניים מושג שאין עצמם לא מעוניינות להשתמש בו ולא מעוניינות לתור לראשן את כתר הפמיניסטיות, אלא הן מדברות על שינויים ביחסי המגדר. ובכל זאת, המושג פמיניזם אסלאמי, פירושו של דבר, היכולת לקחת את אותו אפרט שהביאה לעולם תנועת המודרניזם האסלאמי, אפרט האיג'תיהד, ואומר אותו מנגנון פרשני הלכתי שאומר בצורה מאוד מפורשת, ההלכה איננה סטטית, ההלכה היא דינמית. והיא דינמית במובן הזה שכדי לא להותיר את הדת מאחור, כדי להפוך את הדת לרלוונטית לרוח הזמן ולנסיבות המשתנות, יש צורך לבחון האם הפסיקות ההלכתיות הקודמות אכן רלוונטיות למציאות משתנה. אם כן, אין צורך לשנות. אבל אם רוח הזמן השתנתה והפסיקות אינן רלוונטיות, או אז יש צורך להתאים את ההלכה כדי להותיר את הדת רלוונטית. והמנגנון הזה הוא מנגנון שאומר, אתה לא סותר פסיקות הלכתיות קודמות, אתה לא עוקף אותן, אתה הולך דרכן ובודק אותן. ואומר, הדת היא היסטורית, היסטוריזציה של הדת. וזה סיפור של המאה ה-19, שאנחנו רואים את הנשים הסעודיות ואת הגברים שחוברים אליהן, כן, בערב הסעודית הווהאבית המאוד שמרנית, גם שם גברים חוברים אל המאבק ומצרפים את הידע ההלכתי שלהן למאבק המגדרי במדינה עצמה. ועכשיו אני אגיע אל הנושא. ערב הסעודית היא ישות מדינתית שבה הממסד הדתי הוא חלק מן המנגנון השלטוני. מועצת האיפתה, שבראשה עומד המופתי, מעניקה לגיטימציה לפרקטיקות השלטוניות הפוליטיות, והשריעה, ככתבה וכלשונה, היא תחליף לחוקה. אשר על כן, אין תמה איפה, שנשות סעודיה היו במשך עשורים ארוכים מודל לשמרנות מגדרית, שמרנות שהתבטאה הן במרחבים הפרטיים והן במרחבים הציבוריים. כך לדוגמה, האישה חויבה לצמצם את נראותה במרחבים הציבוריים על ידי לבישת האבאיה והניקאב, כיסוי הפנים.
נשים הורשו לנוע במרחבים הציבוריים רק בליווי קרוב משפחה, מחרם, גבר מדרגת קרבה ראשונה. הנשים הנשואות חייבות היו בליווי בעליהן, האלמנות בליווי בניהם הבוגרים, והרווקות בליווי אביהן או אחיהן. עד לשנים האחרונות לא הייתה לאנשים תעודת זהות, והן לא הורשו לצאת את ארצן ללא אישורו והסכמתו של הפטרון שלהם. הסגרגציה בין המינים הייתה מלאה ומוחלטת, וועדות הצניעות, ליז'אן אל אמר ביל מערוף ואל נאיאן אל מונקר, פיקחו על קיומה של הסגרגציה המגדרית, כשכל הפרה שלה גררה סנקציה. על אף המגבלות והאיסורים שהושתו עליהן, נשים לא השלימו. רובן צעירות, רפאון, עירוניות עם מצבן, ומזה למעלה משני עשורים הן נאבקות בדרכן שלהן במטרה להטיב את מצבן במשפחה ובחברה. הדפוס אותו אימצו הנשים הסעודיות הוא השימוש באסלאם כאמצעי לקידום האג'נדה המגדרית שלהן, אין מתוך מחויבות הלכתית ואין משום שהפנימו את העובדה שיציאה חזיתית נגד השלטונות או קעתם או התרסה כנגדם הם מתכון בדוק לכישלון. הנראות שלהן אותנטית והאבאיה והניקאב הם חלק אינטגרלי מפרטי הלבוש שלהן, והן מתנערות ממונחים כגון פמיניזם או שוויון מגדרי ומתמקדות בהבטחת זכויותיהן של נשים על פי האסלאם. עיקרון זה משתקף בכל זירות הפעילות של הנשים הסעודיות. אחת הזירות, אשר זכתה לסיקור תקשורתי נרחב, היה המאבק שניהלו הסעודיות על זכותן לנהוג. הייתה זו הפובליציסטית וג'י אל-חווידר, אשר ב-8 במרץ 2008, יום האישה הבינלאומי, יצאה להרפתקה נועזת למדי, כשהיא אוחזת בעצמה ולבדה בהגה מכוניתה ונוהגת בכבישי הבירה. תוך כדי נהיגתה, דבררה אל-חווידר את המסר אותו ביקשה להעביר, האוסר על נהיגת נשים, היא אומרת, אינה סוגיה פוליטית או דתית, אלא סוגיה חברתית מובהקת, שתכליתה להגביל את חופש התנועה של הנשים במרחב הציבורי, ובכך לקבע את תלותן המוחלטת בגברים. במילים אחרות טוענת אל-חווידר כי לאיסור הזה אין דבר וחצי דבר עם החוק השרעי. מדובר בעורף, חוק המנהג, אשר בחברה השבטית כדוגמת זו הסעודית, תקפותו עולה על זה, על זו של החוק ההלכתי השרעי. גם הפובליציסט הסעודי נאסר בן סלח אל-ג'רבו הפנה שאילתה לאנשי הדת הסעודים ברוח זו, ואני מצטטת. מתי אסר האסלאם על נשים לנוע ממקום למקום? האם הנשים בתקופת הסחאבה היו מעלות על דעתן לבקש היתר הלכתי לרכב על גמלים? והרי הגמלים בתקופתו של הנביא שקולים כנגד הרכבים של ימינו. אל-ג'רבו אימץ את עקרון האיג'תיהאד, גזר גזרה שווה בין כלי התחבורה שהיה נפוץ בתקופת הנביא, ואשר נשים נהגו בו בלא שנזקקו ליתר גברי, רק להזכיר את איישה בקרב הגמל, לבין כלי התחבורה הנהוג בתקופה הנוכחית, שנאסר על נשים לנהוג בהם. גם במאבקם של נשים על זכותם לבחור ולהיבחר למועצות המוניציפליות, גייסו האקטיביסטיות הסעודיות את האסלאם. כך לדוגמה ב-2004, בעיצומו של דיון ציבורי סוער שהתנהל בסוגיה זו, טענה זיינה לבדין, מומחית להיסטוריה אסלאמי, כי עוד בראשית האסלאם החזיקו נשים במשרות ציבוריות. כך לדוגמה, מינה החליף עומר בן אל-חטאב, נשים מנערים מקה ועל מדינה, למפקחות על השווקים, מוכתסיבת. משרות בחירות לכל הדעות. וכעת קובלת אל הבדין, במאה ה-15 לאיג'רה, מפרה סעודיה, את הנורמות השרעיות שהיו נהוגות במאות הראשונות. ב-12 בדצמבר 2016 נערכו בסעודיה לראשונה בחירות לרשויות המוניציפליות שבהן הותר לנשים לבחור ולהיבחר. אחת המשתתפות בבחירות לרשויות המוניציפליות הבהירה כי המעורבות בפוליטיקה היא חובה
דתית, שכן על פי החדיס המיוחס לנביא, זה שלא אכפת לו מענייני המוסלמים, כוונה לעניינים ציבוריים, ממלכתיים, אינו נחשב לאחד מהם. סוף ציטוט. הדאגה שלי למוסלמים כולם מוכלת מזהותי. האסלאם הוא כולל וטוטלי, ופוליטיקה היא חלק אינטגרלי ממנו. התוצאה? בבחירות אלה השתתפו 120 אלף נשים, מכלל 1.5 מיליון בוחרים. כ-1,000 נשים הציגו את מועמדותן. 18 נשים נבחרו למועצות המקומיות בערים ריאד, מקה והליכסה. זירה נוספת שבה נשים סעודיות ביקשו לחולל שינוי מבפנים, הייתה שוק העבודה. בנובמבר 2011 הובילו משפטניות שסיימו את לימודי המשפטים ואשר נאסר עליהם לעסוק בפרקטיקה משפטית, קמפיין אינטנסיבי שעלה לפייסבוק תחת הכותרת אני עורכת דין, אנא מוחמיה, שמטרתו הייתה להפעיל לחץ על משרד המשפטים לאפשר לנשים לקבל רישיון לעסוק בעריכת דין. גם במקרה הזה הדרך היחידה לשכנע את הרשויות להכיר בזכותה של האישה לעסוק בפרקטיקה משפטית הייתה להגן את תביעתן באסלאם. בעל טור ביומון הסעודי על ריאד התגייס למאבק, והטיעון האסלאמי שבו עשה שימוש במאמרו היה, ואני מצטטת, כי האישה נהגה להתדיין עם הנביא ולהתווכח עמו כדי להגן על זכויותיה. אם אישה יכולה להתדיין בפני הנביא, טען העיתונאי, מה מונע ממנה לייצג את לקוחותיה ולהתדיין בפני שופט? בשישה באוקטובר 2016, זכו 4 המשפטניות הסעודיות הראשונות ברישיון לעסוק בעריכת דין מטעם משרד המשפטים. מי שהותר להן לעסוק במקצוע הזה, גם אם תוך הפרדה מוחלטת בין נשים לגברים במשרדים, התאפשר להן לייצג אך ורק נשים בבית המשפט ולהעלות את מודעותן של נשים לזכויותיהן. הייתה זו ללא ספק פריצת תקרת זכוכית פרופסיונלית, שהביאה בעקבותיה לזינוק של כ-50% במספר הנשים העובדות בסעודיה בפרק זמן של 5 שנים בלבד. מדברת על השנים שבין 2010 ל-2015. אבל המהפכה המגדרית הגיעה לאחד משיאיה, לפחות בהבנה שלי, דווקא בזירת התרבות. וכאן אני מתחברת לפאנל הקודם. יוצרות סעודיות, סופרות, משוררות וקולנועניות פרצו את מחסום השתיקה והחלו מפרסמות את יצירותיהן. ספרה של רג'ה אסנה, בנת אל ריאד, נוט ריאד, יצא לאור ב-2005, הרבה לפני פרוץ האביב הערבי, והוא מספר את סיפורן של 4 צעירות סעודיות, סדים, מישל, קמרה ולמיס, כולן משכילות, כולן מבקשות למצוא לעצמן בן זוג, כולן רוצות להתאהב, אבל ההתאהבות היא עד בושה, להינשא ולבנות קן משפחתי משלהן. אלא שלכל אחת מהן, כל אחת מהן מתאמללת כתוצאה מהנורמות המגדריות הנהוגות בארצן. יצירה זו שחשפה את סיפור חייהן האינטימי של בנות ריאד, שהוא בבחינת טבו בחברה הסעודית, הוא כתב אשמה חריף. שמפנה על סנה כלפי הממסד הדתי והפוליטי, ובשל כך הוציאו עליה אנשי הדק בהרצאה דין רודף, והיא נאלצה לגלות ממולדתה לארצות הברית. עובדה זו לא רק שלא בלמה את הספר מלהפוך לרב מחר בסעודיה, אלא גם במדינות ערביות אחרות. החשוב מכך, הוא עורר שיח הרני סביב סוגיות השאת קטינות לגברים מבוגרים, כמו גם בסוגיית הקאת נשים. שיח זה צריך להודות, טרם מגיב פרקטיקות של שינוי, אך האקטיביסטיות הסעודיות אינן מניחות ואינן מרפות. ראיה לכך הוא הסרט הדוקומנטרי המשוררת. קופרודוקציה גרמנית, סעודית, שיצא אל האקרנים בשנת 2017, ואשר במרכזה המשוררת חיסה אילל, משוררת סעודית, האישה היחידה שהגיעה אי פעם לגמר על בלעית הטלוויזיוני של אבו דאבי, משורר המיליון. הילאל נשואה
ואם לארבעה, כתבה עד לתחרות בשם בדוי, ומעולם לא עלתה על במה. השירים שלה חתרניים ונועזים, כאלה שהמנחה מכנה אותם בשם קריאה למרד, שכן היא מבקרת בהם בחריפות את דיכוי הנשים, כמו גם את הכוחניות והקיצוניות הדתית בעולם הערבי. אני מבקרת את הקיצוניות הדתית, תשדוד, את הטרור וההרג בשם האסלאם. אם הם ירצחו אותי, אהפוך לשהידה למען האנושות, שהידה אינסניה. אילה לכן קיבלה איומים על חייה בשל הביקורת הנוקבת שהביעה בשיריה כנגד הפתוות של אנשי הדת השמרניים בארצה. כשהיא לבושה באבאיה ובניקאב, סרחה אילה לדרכה אל הבימה והקריאה את שיריה בפני קהל גברי שהריע לממושכות. אחד מהם, ואני מצטטת. ראיתי את הרוע התמון בפתוות שבהן החוקי והמותר הופך לבלתי חוקי, לאסור. כאשר אני חושפת את האמת, מגיחה מפלצת פראית ממקום מחבואה, ברברית במחשבה ובמעשה, כעוסה ועיוורת. המוות סלמה לגופה, היא מטיפה ממרומי הבימה, סמכות רשמית בעלת עוצמה, מטילה אימה על בני האדם ומסמנת כמטרה כל אחד שפניו מופנות לשלום ולשלווה. או אז, האומץ מסתתר, האמת נדחקת לקרן זווית ושותקת, ההתגוננות מונעת אותנו מלהרים את קולנו ולזעוק, אוי עמי, אתם מצויים בקצה מצוק, בין חיה רעה לתהום. אינך רשאית להצית אש או להגן על עצמך. איני מבינה מדוע את מחבבת את המדכא המניח חרב על צווארך. מדוע את מתרחקת מאלה האוהבים אותך ונאמנים לך? האמת בוא תבוא ביום מן הימים. חשיפת ערוותם של אנשי הדת העושים בטקסטים הקדושים קרדום לחפור בו, במטרה להעצים את מעמדם והוקעת הנשים המשלימות עם גורלן, שותקות ואינן מתקוממות, הופכת את שירתה של אילל לשירת מחאה לכל דבר ועניין. כך גם השיר היוצא כנגד הפוליגמיה. אין אמון בגברים, אינך יכולה לסמוך עליהם. הם אינם מסוגלים לרסן את יצרם, כאשר הם פוגשים צעירות הם נכבשים למראה יופיין ונעוריהם. סוסים אלה נוהגים לצוד לעצמם בכל עת אישה חדשה, לסתה, אישה ממלאת את מקומה של קודמתה ומוחקת את זכרה. הם מחללים את כבוד הנשים ומותירים אותן חסרות אונים. ילדיהם אותם הם נאלצים לנטוש, קוראים את לבבותיהן לרסיסים. צערן גובר, דמעותיהן זולגות כנהרות. אספני נשים שכמותכם, כמה מקרבנו עוד תשפילו. הבקיאות שהפגינו הנשים הסעודיות בכתבי הקודש, כמו גם הנחרצות שלהן לא להרפות ממאבקן לאור השריעה ובחסות האבאיה והניקאב, שכנע חלק מאנשי הדת הנמנים עם הממסד הדתי הסעודי הבכיר, שיש למנות נשים כמופתיות וכחברות במועצת חכמי הדת הבכירים. ביוני 2018, במהלך תוכנית דת ששודרה לרגל הרמדאן, פנה אחד מבחירי חכמי הדת בממלכה, אבדאללה אל-מוטלק, למופתי הראשי של סעודיה, בבקשה למנות נשים למופתיות, כדי שתפסוקנה בנושאים הלכתיים הנוגעים לענייני הנשים. וכך אמר, אני מבקש מכבוד המופתי להעסיק נשים שיתמחו בתחום השריעה האסלאמית באוניברסיטאות, כגון האוניברסיטה האסלאמית על שם האימה מוחמד בן סעוד ואוניברסיטת אום אל-קורה, כדי לחסוך מאיתנו להשיב על שאלות בנושאים כגון המחזור החודשי ודימומים לאחר לידה. זאת משום שאישה המומחית בתורת המשפט המוסלמי בקיאה ללא ספק בעניינים אלה יותר מאשר אנחנו, הגברים. בעלת טור ביומון הסעודי על וואטן, בעל טור סליחה, תומך בגישה זו והוסיף כי זכותן של נשים לפסוק הלכה ולגבש פרשנות משלהן לטקסט הקדוש, שכן אין זה ראוי לצמצם את הפרשנויות הדתיות לתפיסה גברית אחת, גם הפרשנות הדתית הנשית את הטקסטים הדתיים היא לגיטימית
והיא עשויה להשפיע על תפיסתן של אנשי דת את הטקסטים הדתיים על פי האינטרפרטציה הנשית ולשנות את יחסן כלפי נשים. הג'יהאד המגדרי השקט, אותו מנהלות נשות סעודיה, כבר הניב תוצאות. נשים סעודיות נוהגות, נשים סעודיות חברות במועצת השורה המייעצת למלך, נשים סעודיות בוחרות ונבחרות במרחבים המוניציפליים, נשים סעודיות משולבות בשוק העבודה במקצועות צווארון לבן, נשים סעודיות יוצרות ויצירותיהן רואות אור ומתפרסמות ברבים, אך המלאכה הניצבת לפתחן עד להשגת חירותן המלאה עדיין רבה. היטיב לבטא זאת עיתונאי סעודי כשאמר, הדרך עודנה ארוכה, אך כמאמר הפתגם, דרך של אלפי מילים מתחילה בצעד אחד, ואתם כבר עשיתן צעדים רבים, מפרחים וארוכים. תודה רבה.